זה לא מרשים. חשבו אישים בממשלה. יש חלקים ריקים על המחשב. ושם למטה חסרה נקודה. חשובים הורידו כולה. נבנה כאן עיר ולמנביא קצת אנשים שימלאו בחיים את הבתים החדשים. זה טוב. הרבה נקודה. בעיתון רפתי חשיפה. כך ציבו שרים בכירים בכל רדור. ורצו לטפל במצבי חירום. אז כאן זוטר עשה את המחאה כדי לברך לשוק חדש, שמו מעלה אבק. במעלה אבק בערב, נוספים בצד דרך, זוכרו חלום של משפחים, אחווה של נזכים. לקחו כאן שבי שחור נוצר, יוצא עמוק את המשפחה. יוצא הקדש, בנו מתאים. כמו זרקו קופסאות של בחורים. בתי קפאים שקוראים, ואנשים בבית מתרצרים. וכאן, כולם חברו ליום, ויעברו את הכביש משום אחר. שרון, אבא ואני הולכים לחתום על כמה מסמכים. תפרקי את מה שאת יכולה בינתיים. רובי, מה? אלה, גידי, את באה? לאן? לבוא. מה? דה, מיכאל. שרון. וואלה, שרון. קיצר, ברוכה הבאה. נראה לי שאתה אוהבים פה עוד בויר. וכמה לשאול? אני מעט מתי. תגיד את זה, יש לך, סבבה. מה אתה קופה? סתום את הפה, אלוהו. למה פעלת לך פה לפני כולה? את עשיני עוד איפה כזה. מה, תגידי משהו. איפה את באה? טוב, אני שרון, וזה כבר אמרתי, ו... אמרתי חצי כך. סתום תחי. תמשיך לדבר. אז תקריא ואני אחלה. דווקא תקשיב, אני לא כזאת משעממת. באתי מכפר סבא וההורים שלי עברו לי בגלל של האחים בעצמם. תקשיב, אני ומקייס עושים טרנס עם גיטרות. נשבע לך להספרד אותך. סך הכל עבר בארגז בנפרד, ושולח לך שואל לפחת עם אותו לחוטים. טוב, אז קיצר, אנחנו פה להישאר. תגיד, כאילו, איך פה? אני יודע, הכי טוב לי פה, זה פה כל מה שאני צריך. כן, שמעתי שיש פה גם מנור עובד, נכון? כן, יש פה כזה, תולכים לשם מדי פעם, לא רוצים לי, לא סתם לך לי, תגבוה נפש שכחול עליו. סתם חבל, דווקא אני חושבת שזה ממש. אז בואי נסביר לך משהו, פה במצפה, פה לא עובד. הדברים הכי חדשים מגיעים לפני כל הארץ. אנחנו אומרים מה סבבה ומה לא. משם, לקניון. מה נהיה? תחזוז! כן, יאללה. רגע, יש לך אייסיקים? כן,
זה מה כזאת בלור! מיכאל, למה אתה עושה לי את זה? אתה צריך להיות חבר שלי, כאילו, מה קטע? אתה צריך לרצות להיות עם כל היום. ככה שירי אמרה. נורא חיילת? לא, שירי מיימן, תפר עליה. כל הזמן מדבר עם בנות אחרות. נו, אז? אז אל. אוף, זה בדיוק כמו שדודו של זמירה. מה אתה מדודו של סארה? שרק הכירה דרך שמעון, שהיא שמעון תביא את הנדות שלי השני, מדבר עם אחות עם שמחה, הדוד שלי מהצד השני, ואתי כמו אסתי. אסתי נשארה לבד? לא, אני נוסע. מי זה? מה למכוניות? עד שרוסקי קיבל רישיון. אורבן, מספיק יש לך אח אחד בכלא. לא אותו אדם, נכון? כן. היי. איך את מסתדרת? האמת שממש ממש כיף פה, וכולם ממש נכתנים אליי. כיף. תגידי, בקטע של רות המסור ארבע היום, אומרים שזה סרט ממש טוב. זה על איזה שלושה אחים, שנסים להפוך אחד את השני, לכבד קצות, לסיבות עם הולדת של אמא שלהם. נשמע אחלה. טוב, אז נתראה. ביי ביי. נו, מה זה שם? מדהים, אני אסתם הולכת עכשיו לפעולה, זה ענק. אני שמח ממש, מתגעגעים אלייך פה. נו, ואיך הם? הם קצת אחרים. תגיד, שמעת פעם על בוכרים או קפקזים? לא, אני לא משחק כבר שנים במבוכים ודרקונים. לא, תסתכל. חבר'ה תומר שנים אצלנו, אני עוד לא יודעת להסביר. יש משהו חמוד במיוחד? את האמת שיש. איזה מיכאל אחד? רוסי? לא רוסי, קפקזי. הוא יהרוג אותך אם תתבלבל. נשמע ממש נחמד הבחור. אני רואה אותו היום בערב. וואלה, טוב, שיהיה לכם בהצלחה עם ככה. אני אתקשר אליך, לספר לך איך היה. בהצלחה, מתגעגעים אלייך פה. רגע, מתי אתה בא למצפה? לראות. אוי, זה יכול להיות ממש מגניב, אני אגיע ברגע שאני אוכל. ביי. ביי. תקשיבי, אני חייבת לא עוד שעה. מה יש? יש לי בחלוכה, זה היסטוריה. וכן, אני לא אוהבת על סמינר אישי. ולמד כבר כל שבוע. זה לא בריא, אה. גם ככה תוציאי מי, אבל תדעת את זה. זה לא מבין. אין מצב שאתה פעולה, אני רוצה להתקשר. היי. אהלן, אתה בסרטרי? בסדר, אני מדבר. אני אדם שפוסר. אמרת לו, הוא מתאמן לי שאין לכם. מה נסגר? הגעתי לכאן הסתם, אבל לא עובד. תקשיבי, היית אתך בהסתה, ואת עולה לך פה חזק, לא בינו כבר. היו פה אלף לפניך, לא יודעת מה? לא אכפת לי, אני יודעת מה, אני כן אם אתה מתאמן את היום הזה במדבר. את שרון? כן. ואת יודעת לגוח מהמדברים בכל סבא. לא, שלו בן אמרי. מה, זהו, מה קרח לו? לא, אני כן. אני כן, שבואו. שלוש בבדיל ביני לבין אחרים, שאני עודפת צדק.
נו, מה נהיה איתה? אני רעבה. מה רעבה? הכנו אותך שלשום. רעבה. מה אני אתן לך עכשיו? שעמם לי, נו, תני לי, כי בני מעט איתך. מה זה ביד שלך? כלום זה נהדר. או, זה יהיה נהדר בשבילי. לא מביא לך שום דבר. איך שאתה רוצה. אתה לא תעזור לכלום, וכלום לא יעזור לך. תני לי עוד שני הפכת לך לצמצנת, נו. נו, אתה הרי יודע איך זה בנגב. המחירים כל הזמן משתנים. התקציב לא בעדינו. אתה יודע. עמק משעמם לי. ככה יותר טוב. שאהב, שאהבת ילדי. עכשיו ספר לדוד כלום על הבחורה הנחמדה הזאת. זאת, אני כבר שר. כפר סבא, אתה בוודאי מתכוון כפר סבא. אתה צודק במאה אחוז, זה לא משנה כלל. היא לא משנה כלל. לא כלום, את לא מבינה. נראה לי שהיא תאהבת. שטויות, מה אתה צריך את זה? זה הרי המון עבודה. וחוץ מזה אתה אוהב אותי. תחשוב לעצמך, זה בכי, ורגשות, ומתנות, ושיחות ארוכות ארוכות לתוך הלילה. היא הרי לא תיתן לך לראות את החברים שלך, ואותי, היא תשעבד אותך. רק אני אוהבת אותך. רק אני רוצה שתשכב בו ותתפנק לך.
שרשרת פלדה, ואין דרך לברוח בעיירה כה קטנה. מתי אתה בא? אני... זה פשוט רחוק ו...
ברור שזה רחוק, אז תתאמץ. זה לימודים, זה הדרכה, ואני... עזוב, עזוב, פשוט עזוב אותם. אני הולך לישון, אני כלום במקום הזה גם ככה. Thank you.
לא בוכה, לא עצובה, בוהה. זה היה בערב חנוכה. היינו במועדון נוער בפעילות לילה. הייתה בלילה די כיפית, אני חושבת. צד אחד משחקים, צד שני תערוכה, הצגות, מוזיקה, הכל. במקום יש שוקק חיים. ילדה אחת יש לו מצב. לא בוכה. גם לא טובה. בוהה. ניגשתי אליה ושאלתי, למה ילדה כמו חושבת בצד? משהו קרה? והיא אמרה, אני לא בוכה, וגם לא עצובה. טוב לי ככה, אני בוכה. אבל אנחנו עושים פעילות ממש מעניינת. והיא סרבה. פעילות ממש כיפית אמרתי, והיא סרבה. אבל למה? כי אני לא בוכה. ולא עצובה. אני בוכה. להיאבק על הצדק, שוויון, אהבה בין אנשים. אהבה בין אנשים? מרסלה, תסתכלי מסביב, אין פה אנשים. זה שהם לא רוצים, זאת לא אשמתית, וזאת לא הבעיה שלי. בדיוק את השאלה הזאת. זאת? בדיוק הבעיה שלי. נו, מה את רוצה? שאני אחלה מקלט להוציא את מיכאל? כן. נו, תביני, לא אכפת להם. הם לא רוצים, טוב למען, הרגילה שלהם, והלימודים שלהם, ואני לא רוצה שלהם. מרסלה, הם לא יודעים אחרת. אם את רוצה להיות עם בקבוצה, את תהיה חייב להיכנס לחיים שלהם ולמשוך את המקנה. בשביל מה? כן, לבד! אני מפחדת. אם אני אכנס להם לחיים, אני עלולה להפוך להם כמוהם. מה זה כמוהם, בסדר? מה יש? איפה כולם? מה הם עושים? כלום. בסדר? מה זה הכלום הזה? לא מבינה. יום שישי בערב, אתה יושב לבד בבית מול המחשב, והזמן עובר, ואתה לא יודע מה לעשות, ומשעמם לך. נורא משעמם לך, אבל בכל זאת. יש מחשב וטלוויזיה, זה אמור לא לשעמם, נכון? אתה אומר לעצמך, אולי תצא, תפגש עם אנשים, תעשה משהו, אבל לא. אתה לא עושה כלום. אתה הולך מצד לצד בבית, דופק את הראש בקיר, מגלות את הקירות, אבל לא. אתה לא תצא. אבל למה? ויש את אלה שכן יוצאים, והם נפגשים. אבל הם לא יעשו משהו ביחד, הם לא מסוגלים, וזה עוד יותר מתסכל אותם, כי אם אתה עם החברים שלך, ועדיין לא עושה כלום, ועדיין משעמם, אז זה כנראה מה שיש לעשות עם חברים שלך, כלום. אז ממלאים את הכלום בעוד כלום, שופים עוד בעוד כמה, שופכים עוד כמה ליבים של וודקה, למה לא, נכון? אבל למה? למה אתם עושים את זה? לא יודעת. למה זה? למה פה להשתעמם? אני לא יודעת. כי אנחנו מכורים. אנחנו מכורים לשיעמים. אנחנו כל כך מגיעים להיות משוערונים. אנחנו כבר לא יכולים בלי זה. יצלה, לך נצחה. לך מתייזמי כאן. יזמי כאן בפנית. אני מפחדת שאני לא עשי לה. אחרת כאן. אחרת. לא ישר. כן. הילדים נשענים. לא במיטה, אבל הם ישנים. אל תדאגו, הם לומדים, והם לומדים חזק חזק. וגם משחקים במחשב לא מעט. ויש את אלו שמיישנים. אה, נו טוב, נו טוב, לא הכל מושלם בחיים. וכל זאת, כל כך נהנים. נו, הרי צריך קצת כלום בחיים. אי אפשר להתעסק עם כל החדשות והאירועים. אחרת איך הם יהיו? כל כך שמחים. נכון, ילדים?
ירדת לעם? שוב התקפות. לא, אני באתי להגיד לכם משהו, באמת. שעמוד. אני רוצה שנהיה שוב יחד. שעמוד. אדם, אני יודעת שאומרים שאת מחליצים אותך בלימודים. אבל אפשר להתגבר על זה. ואולי גם קווץ' יבוא. תגידי, מה את בכלל יודעת על זה בלימודים? אם אני רוצה לצאת את כל איתם, אני חייבת להצביע. לצאת? ממצפה. למה? משעמם. על זה באתי לדבר איתכם. אני רוצה שנהיה שוב קבוצה, שניפגש, שנעשה פעילויות יחד, וניצור. מיכאל, אני יודעת שהייתי מתנסת לסליחה. ואני יודעת שאתה יותר ממה שאתה נראה. תכף תתקי לי פה. צריך לשמור על הכבוד. מה, עשית קבוצה תנועה פתאום? למה לא? כי זה מצפה. אני רק רוצה שנהיה יחד. שתהיו חברים שלי. אי אפשר. למה לא? כי זה מצפה. אז מה, אני אהיה חברה שלך. ומה הקשר למצפה רמון בכלל? בכפר סבא לא משמר? יש קניונים. אבל כמה אפשר לבנות בבגדים? יש מסיבות. עם מועדונים חצי מהאמה? זה לא פשוט. אם אתה בוחר שיהיה לך טוב, אז יהיה לך טוב. ואם אתה בוחר שמה שיהיה זה כלום, אז באמת מה שיהיה זה רק... וזה בדיוק מה שיהיה, כלום. ותגידי, האור פז הזאת, נקמתם בה? היא יותר גרוע, אנחנו מתעקשים להיות חברים שלה. את יודעת, הפחדת אותי עם השטויות שלך, שאני לא אבוא ויקפוץ עליי איזה כלום. וזה כבר תלוי בכם. בבקשה,
שבו, אנחנו רוצים להיפרד מהם, בבקשה, בואו. אני מזמינה את ראש המועצה, גברת פלורה שושן, בבקשה, להיפרד, לשאת דברי ברכה, וגם את ארי מי מחלקת החינוך, בבקשה. כן? מקנים בכם והמון, יש המון במצפה רמון, תראו איזה נועה, איזה הפקה, באמת, מגיע להם, הייתם מדהימים, כישרונות כאלה רק במצפה רמון, מבטיחה לכם, בית ספר לאומנויות שלנו. אז תום, אורי, אלון? אייל. אני רוצה להודות לכם על שנה נפלאה שעשיתם במצפה רמון. הבאתם רוח אחרת וכל פעם הוספתם עוד איזשהו רובד. אז ראיתי אתכם בכל מיני פעילויות, והפעילות הזאת יש על מה. אז אני מברכת אתכם בדרככם החדשה. אבל אנחנו לא ניפרד מכם, אנחנו נחכה לכם כשאנחנו נחכה לכם. אנחנו נחכה לכם, נחזיק לכם אצבעות ועם המון המון אהבה. תודה רבה לכם על ערב נפלא ועל בכלל מה שעשיתם במקרון. טוב, ערב טוב לכולם. הערב הזה, תנו לי רק שתי דקות לדבר, אז תשקט. הערב הזה הוא הערב של הנוער העובד במצפה רמון, ואני באמת מתרגש ומברך על האירוע ועל הערב ועל הכן, ואני מחכה לחבר'ה שיחזרו. תודה רבה לכל אחד באופן אישי על המאמץ. תודה רבה לכם. אני רוצה להזמין את מייקה מתיכון השלום להגיד משהו, בבקשה. אני לא רוצה להגיד הרבה, אני רק רוצה להגיד שאני כבר מתגעגעת. ואני רוצה להזמין את הילדים כאן, אם הם רוצים להגיד משהו, וכמובן את תום ואת אייל, את אורי, שיעלו לבמה, בבקשה, אורי, ואת אלון, שיעלו לבמה, בבקשה. כולם, כל הכוכבים שלהם, קדימה. עוד יומיים, תום עוזב. כולם. אז אנחנו הכנו שיר. כן, ומצטערים שלא הכנו לכולם שיר הזה. שלוש ארבע ותומי, אל תלך תומי, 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 נהיה בו לבד. אנחנו נורא מצטערים שלא היה זמן להכין שיר מקורי, אבל... משהו שהילדים בעצמם הכינו, ילדי בית הספר, לכל אחד מהחברים הנחמדים שעבדו איתנו כל השנה. אייל, אתה לא עבדת איתנו השנה וקצת שכחו אותך, אבל אני נתתי לך כבר פיצוי, נכון? אז לכל אחד ואחד מכם, וזה ממש מכל הלב, יש לכם בפנים אמירות וכל מיני דברים יפים. ורציתי להודיע לכולם שיש לנו פסטיבל אומנויות במצפה רמון שמתחיל ביום רביעי. מיום רביעי כולם מוזמנים להגיע. קודם כל, ערב של מחול ומוזיקה במתנס,
בשעה, לא רע טוב, שבע וחצי. ביום חמישי, פתיחה באנגרים הגדולים, באזור התעשייה של תערוכת ציורים, תלמידי כיתות בגלריה, זין עד יוד א'. כל הציורים שלכם שציירתם כל השנה, עם אנה, הכל תלוי שם, הפתעה. אחר כך יש לנו כמובן ערב של... ביום ערב של מגמת י"ב, אמנות פלסטית, מסיימת תערוכה בבית הספר, במשכן אמנויות ביום ראשון. וביום שלישי, ערב גאלה אדיר, ההצגה לזיסטרת ה-2000 של מגמת י"ב, ומונולוגים דיאלוגים של כיתה י"א. אז כולם מוזמנים להגיע, להגיד לכל השכנים.